שתדעו שזו הפעולה הראשונה בחדר הזה, חנוכת החדר היפה הזה. אני תכף אסביר מה עומד מאחורי הרעיון של אחר הצהריים הזה, אבל קודם נפתח כמובן לברכות. ראשון המברכים, נשיא המכללה, פרופסור צבי הרץ. כל אחד ידבר במיקרופון כשידבר אחרת. ברוכים הבאים למכללה האקדמית נתניה. רק תיקון קטן, רובן, זה לא חנוכת העולם. ישיבת חבר הנאמנים לאחרונה. פעילות אקדמית. פעילות אקדמית. לא שומעים. כבוד יושב ראש מחקר דניאל אברהם לדיאלוג אסטרטגי, דוקטור אפרים סמט, סגן היושב ראש וסגן נשיא בכיר במכללה, דוקטור דוד אלטמן, דוקטור ראובן פדר צור, מנהל אקדמי של המרכז, פרופסורים ודוברים נכבדים, משתתפות ומשתתפים יקרים. ברוכים הבאים למכללה. המכללה האקדמית נתניה שמה לה כמטרה חשובה להוות במה אקדמית ניטרלית לדיונים מעמיקים בנושאים שיכולים לקדם את הדיאלוג והקשרים בין מדינת ישראל למדינות העולם בכלל ולמדינות המזרח התיכון בפרט. במסגרת זו קיימנו בשנים האחרונות עשרות כנסים ומפגשים בישראל ובעולם. אציין לדוגמה את המפגשים הקבועים בין אישים בולטים מישראל ומירדן המתקיימים באופן סדיר בחסות המכללה. המפגש הקרוב יתקיים בעקבה בחודש נובמבר 2011. דוגמה אחרת היא הכנס שקיימנו בחודש מרץ האחרון בסן אנטוניו על יחסי יהודים היספניים בחסות הקונגרס היהודי האמריקאי. כמו כן מתקיימים כנסים שנתיים של לילות לכבוד מדינת ישראל המתקיימים בסן אנטוניו בהשתתפות אלפי חברים של הקהילה היהודית והקהילה האוונגליסטית. אירועים אלה תורמים להידוק הקשרים בין הקהילות האוונגליסטיות ומדינת ישראל תוך השתתפות פעילה של המכללה בתכני האירועים. סדרת מפגשי השולחן העגול שהיום אנו חונכים יהוו נדבך נוסף בפעילות המרכז לדיאלוג אסטרטגי. בתקופה האחרונה הקמנו את המרכז לחקר הנושאים שיפעל לצד המרכז לדיאלוג אסטרטגי לקירוב קהילות הנושאים בעולם לתמיכה במדינת ישראל. המרכז קיבל תרומה ייחודית של אלפי מסמכים וספרייה עשירה על נושא הנושאים. אני רוצה להודות מקרב לב ליושב ראש מרכז דניאל אברהם לדיאלוג אסטרטגי דוקטור אפרים סמה על הסכמתו למלא תפקיד מרכזי ובהתנדבות, ובכך הוא ממשיך את דרכם של קודמיו שר הביטחון חבר כנסת אהוד ברק ואלוף מילואים דן יתום שמילאו תפקיד חשוב זה בעבר. השר דן מרידור היה תקופה קצרה לפני דוקטור אפרים סמה. אני רוצה להודות לדוקטור ראובן פדר צור מנהל אקדמי של המרכז, לדוקטור דוד אלטמן סגן נשיא בכיר וסגן יושב ראש המרכז, לאלי פרידמן, לכל מי שעוזר לנו ומסייע באדמיניסטרציה, אני לא אזכיר שמות כדי לא לפגוע באף אחד, מי שתורם לנו וכדומה. תודתי בשם המכללה גם למשתתפי האירוע ודובריו המהווים צמרת אינטלקטואלית לחשיבה בנושא הכנס. הרשו לי לבטא את מחשבותיי בנושא האביב הערבי. אם נתבונן בערכי היסוד של היהדות, נראה שהציווי המוסרי הראשון שניתן לאנושות מופיע בפרשת בראשית אותו קראנו
בשבת האחרונה. הציווי המוסרי הראשון למין האנושי, ויברא אלוקים את האדם בצלמו, בצלם אלוקים ברא אותו, זכר ונקבה ברא אותם. מציווי זה נגזרים הערכים הנשגבים של כבוד האדם וחירותו, שוויון זכויות, חופש המחשבה, שוויון זכויות לאישה, ואהבת לרעך כמוך, אשר רבי עקיבא קבע שזו כל התורה כולה ואידך זיל גמור. ערכים נשגבים אלה לא נולדו במהפכה הצרפתית, אלא נקבעו בספר בראשית, והם שמנחים את המין האנושי גם בעידן המודרני. כאשר אנו בוחנים את ההיסטוריה האנושית, נוכל להבחין כי יש קשר עמוק בין ערכי הדמוקרטיה, חופש המחשבה, חירות האדם, שוויונו וזכויותיו, לבין התפתחות המדע, רווחת החברה ושגשוג המדינה. בעולם העתיק הדמוקרטיה המפורסמת ביותר התקיימה באתונה במשך 200 שנה מאז שנת 500 לפני הספירה. המשמעות של הדמוקרטיה, שלטון העם לאזרחים, יכולת להשפיע על המדיניות הציבורית, על החקיקה תוך חופש המחשבה ושוויון לאזרחים. אם נתבונן בתוצאות של הדמוקרטיה היוונית, נראה כי היא הצמיחה את הפילוסופיה והמדע לשיאים בל יתוארו המשפיעים עד ימינו. סוקרטס, מורו של אריסטו, מורו של אפלטון, שחיו בשנים 350 עד 470 לפני הספירה, בתקופת הפריחה של הדמוקרטיה היוונית, עיצבו את הפילוסופיה שהשפעתה לעולם המערבי עד ימינו, והשפעתה רבה גם על עולם היהדות. בתקופה זו הייתה פריחה של האומנויות והתרבות. הפילוסופיה היוונית היא רב גונית וכללה את מדעי המתמטיקה, אסטרונומיה, הרפואה וחקר הטבע והקוסמוס. אוקלידס, המתמטיקאי היווני שחי בתקופה של הדמוקרטיה היוונית, חיבר את הספר יסודות הגיאומטריה האוקלידית, שאפשרה מאוחר יותר במאות ה-16 וה-17 את פיתוח המדע וחוקי הקוסמוס על ידי דקארט, קופרניקוס, קפלר, גלילאו וניוטון. איינשטיין כינה את ספרו יסודות הגיאומטריה הספר השמימי. דוגמה מובהקת נוספת היא המהפכה הצרפתית, שסיסמתה הייתה חירות, שוויון ואחווה, שהתרחשה במאה ה-18. המהפכה הושפעה מהאידיאולוגיה של הפילוסופיה של וולטר, דידרו ואחרים, שהושפעו מהצלחת המהפכה האמריקאית והביאו לתקיפת אופיו הלא דמוקרטי של המשטר המלוכני, וקראו תיגר על סמכויות הכנסייה הקתולית. הרעיונות של חופש המחשבה והחירות חלחלו לאנגליה וליתר מדינות אירופה וארצות הברית, והם חוללו את המהפכה התעשייתית שהביאה בעקבותיה את המהפכה הטכנולוגית ששינתה את חיי ורווחת בני האדם לחלוטין. על הרקע של חופש המחשבה וההתנתקות משלטון הכנסייה התפתחה תורת האבולוציה של חוללה דרווין, שלא היה יכול לפעול בעידן החשיכה של שלטון הכנסייה. אם גלילאו ניצל משריפה על ידי הכנסייה, דרווין היה משלם בחייו והתפתחות המדע הייתה נבלמת. התפיסות הדמוקרטיות וערכי חופש המחשבה שהחלו לנשוב במזרח הרחוק הביאו בתקופה קצרה יחסית לשגשוג לא יאמן של סין, הודו,
דרום קוריאה, סינגפור, טייוואן, תאילנד ועוד. על רקע זה אוכל להתייחס למזרח תיכון חדש. אני לא מאמין במזרח תיכון חדש בנוסח של כבוד הנשיא שמעון פרס, לפיו ישראל אמורה לחולל מהפכה טכנולוגית מדעית במזרח התיכון ולהביא רווחה לאזור, אבל אני מאמין שהמהפכה תבוא מקרב עמי המזרח התיכון. מהפכת התקשורת והאינטרנט מניעה זרם עצום ופותחת חלונות לערך של חופש המחשבה, חירות האדם, כבודו, זכויותיו וחשיבות המשטר הדמוקרטי. על רקע זה התחוללה מהפכה טוניסיה, המהפכה במצרים, המהפכה בלוב, והתניע מהפכות בארצות המזרח התיכון, בסוריה, ירדן, לבנון, איראן, אלג'יריה, ותשפיע על טורקיה להישאר בעולם המודרני ולא לסגת לתחומי שלטון הדת, שבו מדכים את המחשבה והחירויות ופוגעים ברווחת העמים הנשלטים על ידם. אני מאמין במזרח תיכון חדש דמוקרטי, בו נשמרות זכויות הפרט וחופש המחשבה, שיחולל תהליך אדיר של הבנת חשיבות המדע והערכים המקובלים בעולם המערבי, שיביאו לרווחת עמי האזור ויביאו לשלום אזורי. אינני מאמין שיש אפשרות לחזור אחורה לשלטון של דיכוי חופש המחשבה, לכן אני אופטימי. התהליכים ייקחו עשרות שנים, אבל השפעתם החיובית תעמיק את שורשי השלום, כפי שהדבר קרה בארצות הברית, אירופה, המזרח הרחוק ובגוש הסובייטי. אני מאחל לכולנו ימים של שלום עולמי, ימים שיתקיים בהם בצלם אלוקים, ברא את האדם, ושלא יישא גוי אל גוי חרב ולא ילמדו עוד מלחמה. תודה רבה. תודה צבי.